ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר למה אדוני יחרה אפיך בעמך, שרוצית מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. למה יאמרו מצרים לאמור ברע הוציאם להרוג אותם בהרים ולכלותם מעל פני האדמה. שוב מחרון אפיך ונחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך, ותדבר עליהם הרבה זרעכם ככוכבי השמיים, וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרע אשר דיבר לעשות לעמו. ויאמר אדוני אל משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. והיה נכון לבוקר, ועלית בבוקר אל הר סיני, וניצבת לי שם על ראש ההר, ואיש לא יעלה עמך, וגם איש אל ירא בכל ההר, גם הצאן והבקר אל יראו אל מול ההר ההוא. ויפסול שני לוחות אבנים כראשונים. וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני כאשר ציווה אדוני אותו, ויקח בידו שני לוחות אבנים, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון, אל כפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא, ונקה לא ינקה, פוחד עוון אבות, על בנים ועל בני בנים, על שלשים ועל רבעים. וימהר משה ויקוד ארצה, וישתחו, ויאמר אם מצאתי חן בעיניך אדוני, ילך נא אדוני בקרבנו, כי עם כשעורף הוא, וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו. ויאמר הנה אנוכי כורת ברית, נרד כל עמך אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, ורק כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא אשר אני עושה עמם.